שלום וברכה לכולם, שיהיה לכולם יום נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הכוחות ואת הדרך הנכונה במה להתחזק, כל אחד יודע מה להתחזק, שהלימוד הזה יהיה באמת לזכות זה. דבר ראשון, שיתגדל כבוד של הקדוש ברוך הוא בעולם, שיבוא המשיח, שיהיה נחת רוח הקדוש ברוך הוא בעולם, שכולם ידעו שם מלבדו, והלימוד הזה יהיה גם לעילוי נשמתם של כל הקדושים, השם ייקום דמם, ולרפואתם של כל הפצועים ובכללם ניב בן גלי שיחיה, ולהצלתם של כל השבויים שיצאו באמת בריאים בנפש ובגוף בקרוב ממש, ולהצלחתם של כל החיילים וכל כלל ישראל, שאף יהודי לא ייפגע בנפש ובגוף, שכולם יהיו בריאים בנפש ובגוף ורוחניות וגשמיות. אנחנו קוראים בפרשת נוח פרק ח' פסוק א', כתוב: ויזכור אלוקים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה, ויעבר אלוקים רוח על הארץ וישקו המים. שואל רבנו אור החיים הקדוש, למה כתוב ויזכור אלוקים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה? אומר רבנו חיים ברמי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל, אמן. תירוץ ראשון להגיד לך שלא רק הזכות של נוח הועילה להוציא אותו מהתיבה, אלא גם הזכות שהקדוש ברוך הוא זכר את החיה והבהמה, גם הזכויות שלהם הספיקה. זאת אומרת, הזכות הראשונה זה שהקדוש ברוך הוא זכר את נוח, והזכות השנייה זה החיות והבהמות. דבר שני, תירוץ שני, אומר רבנו אור החיים הקדוש, ויזכור אלוקים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה, הקדוש ברוך הוא זכר את כל מה שנוח עשה חסד עם החיות והבהמות, כמו שחכמנו זרם אחר לימדו אותנו, כמה הוא טרח כל היום ועבד כדי לתת לכל חיה את הסוג אוכל שלה, ולתת לה את זה בזמן, והאריה ראיה חלש בתיבה, כתוב הרי שהוא היה עם חום, ועם כל זה שנוח איחר לו את התיבה, כתוב, את האוכל, כתוב שהוא הקיש אותו, להראות לך את הטרחה הגדולה של נוח, זה הקדוש ברוך הוא זכר לנוח, את מה? את החסד שהוא עשה. לכן כתוב שבאמת, שיצא, שאברהם אבינו פגש את שם הבן של נוח, הוא שאל אותו, בזכות מה ניצלת בתיבה הזו? אמר לו, בזכות החסד שעשינו מהבהמות. ואז כתוב שאברהם אבינו אמר, אם בן אדם עושה חסד עם הבהמות, ככה הוא ניצל, על אחת כמה וכמה, אם אני אעשה חסד עם בני האדם. ולכן כתוב, מיד ואיתה אברהם אשר בבאר שבע, מיד הוא פתח הכנסת אורחים. שם מזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, ולהתחזק באמונו הביטחון, כל אחד ואחד מה שהוא צריך בבריאות, בכל העניינים שלו. ושנזכה כולנו באמת לעשות רצונו לעובדו בלבב שלם, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.